היי, אני רוצה לברר לגבי מענק. מענק? איזה מענק? אובדן הכנסה, לא נכנס לי שקל. אובדן הכנסה? מה איבדת? במלחמה אני לא נכנס לי כסף. זה אומר שאת לא חשובה מספיק, שאת לא חיונית. מה אני צריכה לפצות אותך? לקבל כסף מהמדינה. גם אני רוצה לקבל כסף מהמדינה, אבל אני עובדת, אני לא פרזיטית. אני גם עובדת, איפה עבדתי. את עובדת? במה את עובדת? ספרי לי במה. עבדתי בין עבודות. עבדת בין עבודות, בנוסף להיותך עצלנית, את גם סקרנית. גברת, אפשר לדבר בבקשה עם מישהו אחר? ממש לא, עם מי את רוצה לדבר? עם הממונה עליי? כי אני בניגוד אלייך עובדת, אז יש עליי ממונה. לכן, לא לקדם. גברת, את לא מבינה מה אני עוברת פה בכלל. מה את עוברת? את מובטלת עוד מלפני המלחמה, חרטטנית, פרזיטית, עלובה, כסילה, תינופת. גיליתי שחבר שלי בוגד, את לא מבינה. בוודאי שהוא בוגד בך, הוא רוצה מישהי עם קריירה, לא מישהי בין עבודות. מה את בוכה, תינופת? מה את בוכה, עלובה? תשאי את עצמך, לכי לעבוד, נבלה. גועל נפש, הרבה בוכייה. התקשרת לרשות המסים, לא לערן. לא טובים, אוי, אני לא טובה, לה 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 לה. יכולה להגיד לי שיהיה בסדר? יש לי דברי עידוד שיקלו עלייך יקירתי. כן. מטומטמת!